שלום לכולם חברים, כאן איתכם ינון מכללת השגות, ברוכים הבאים לימוד מסחר תוך יומי. אז היום אנחנו 3 דקות לאחר הפתיחה, אני עובר לנרות של דקה, 1 minute candle, יש לי כאן את SPC יורדת 10%, 12%, היא בדיוק מתקנת, אני רוצה לקחת אותה לשורט במידה והיא תסתובב למטה, כרגע זה לא נראה על פניו. אז אני כרגע עוד ממתין, גם אני רואה מחזורים יפים כלפי מעלה, אז אני די נזהר. Airbnb יורדת היום 4%, גם כן מעניינת. בוא נראה את הנר הבא, איך הוא ייראה. יש לנו את טריות עולה כ-7%. קרניבל קרוז עוד 5%, דיברתי על כל הקרוזים, הם ממשיכים לעלות. נראה שעכשיו אולי זה נתקע, קצת נעצר, בוא נהיה מוכנים. המשיכה לרדת וסיימת. אז עוד פעם, זה היה מאוד מאוד מהיר. המניה פתחה בגאפ דאון, תקנה. התחברתי בדיוק בדקה השלישית. ראיתי שהיא מתחילה להסתובב כלפי מטה, נכנסתי כאן לשורט. ויציאה ממש ממש, יציאה ממש ממש מהירה. בעיקרון, בוא נראה שנייה את הדיילי שלה. הדיילי שלה, הדיילי שלה, אפשר לומר שהוא יחסית די לונג, צריך להיזהר איתה לגבי המשך של שורטים, אולי היא יכולה, תרצה לחזור לגבוהים. לגבי ניו, כל הירידות האלה, זה עדיין בגדר תיקון, ויש פה תמיכה מאוד מאוד חזקה. אז צריך להיזהר מלקחת את ניו לשורט, למרות שהמקדי כרגע שלילי, נכון? רואים שהוא שלילי, ולכן המניה קצת מתקנת, ועד שהוא יחזור להיות חיובי, או יכולה לטוס חזק מאוד כלפי מעלה, צריך ל... הנה ורו. זה מניה שדיברתי עליה אתמול ב... נראה לי, כן? נראה לי שדיברתי עליה אתמול ביום ראשון. נראה לי, אני לא זוכר. טוב, לא עושה עליה דייטרד, כי מניה קטנה, לא עושה על מניה כזו דייטרד. ALXN מעניינת, עולה כ-30%, לא, היא כנראה זה סוג של מחירה, אז לא. אז בעיקרון SPC לשורט. INSG ללונג, אם כי אתם רואים את הירידה הזו כאן, את השני נרות העוצמתיים האלה. זה לא ריברסל נחמד. כלומר אם זה יסתובב מפה, זה לא הכי קלאסי שיש בעולם. למה? כי זה ירד מאוד חזק, זה כאילו בונה את הצורת דגל כאילו לשורט, אתם רואים? כאילו זה בונה את הדגל לשורט, ולכן הריברסל הזה הוא לא מי יודע מהריברסל הכי טוב בעולם. לכן שאתם רואים גאפ אפ, ואתם רואים נרות כאלה דומיננטים גדולים, עדיף לא להסתבך עם כזה דבר, אלא לראות תיקון כזה קטן. אתם רואים, זה תיקון יותר סביר. פשוט המניה הזו יש איתה בעיה אחרת, שיש בה מחזור כרגע פחות ממיליון. זה פחות טובה לדייטרד, אבל בעיקרון צריך לראות תיקון קטן, אפילו גם הנר הזה, תיקון כאילו בנרות קטנים, וגם הנר האדום הזה גם כן לא כל כך מי יודע מה טוב. וואי, יש מניה של 150% ARVN. רק 8%, גם כן מעניינת להמשך של עליות. מי עוד מזנקת היום? אז קרניבל קרוז, כמו שאמרנו, כל הקרוזים. עכשיו זה רק 3%, אז גם כן טיפה פחות מעניין, עדיף לקחת מניה מעל 5-6%. SPFT דיברנו. אלה כשאני אפשר, אלה גם כן אפשר.
AZN יורדת כ6%, אז גם היא מעניינת להמשך של ירידות, אפשר לחפש אותה גם כן בהמשך היום. זהו, למעשה השורט היה מאוד מאוד מהיר, אז כמו שראיתם, אז כניסה הייתה ב-SPC לאחר תיקון, נרות, לאחר שלושה נרות חדים של תיקון, הגיע הנר האדום, הכניסה הייתה בנמוך, יציאה הייתה ממש ממש מהירה, וכרגע פניה לשורט, אם כי צריך לשים לב, שאם היא פורצת את הגבוהים, את 28.44, יכולה לחזור חזרה למעלה, כי היומי שלה גם כנראה יחסית די טוב, זה היה מסחר תוך יומי להיום, מקווה שהתצורה הזאת הייתה נורא לימודית בעבורכם, כמובן זה די, אתם רואים את זה כמידי כל שבוע, כן? אין פה מה לחדש, הבורסה היא כמעט אותו דבר, היא חוזרת על עצמה, פשוט רק צריך לחכות לטריגר, להיכנס בזמן הנכון, וכמובן להשתדל גם לצאת בזמן הנכון, לפעמים אני יוצא מוקדם מדי, אתם רואים, זה התחיל לתקן, אז פה אתה כבר לא יודע, כן יודע, אבל זה למעשה כל המשחק, תודה רבה להקשבה חברים. יש לכם בהמשך השבוע סקירה של אלון סימקוביץ', גם כן סקירה אתמול של סווינג, הרבה מניות מעניינות לשבוע הקרוב, שלכולם המשך שבוע משחק מצוין, תודה רבה ולהתראות.